יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. שכנים יקרים, לילה טוב. מהיום יהיה פה שקט בימי שישי. שבת שלום! יאללה, שחק. תקשיב בשיעורים, תקשיב. כל דבר בחיים של הבן אדם תלוי ברצון האל. מה קורה פה? שבח לאל, תודה לשואל. פרנסה, תני לי רגע, אני אעזור לך. אישה, לא מתייאש, אם יהיה מלחמה או שלום. מה אתה רוצה, אבי? מלחמה או שלום? בחייאת אבי, מתי המסיבה האחרונה שהיית בה? אני כל הזמן במסיבה, אני. מה קרה לך? כל יום אני נותן בראש. חדול השם כי טוב, כי לעולם חסדו. חדול השם כי טוב. דבר איתי! דבר איתי! אתה יודע הכל! אני סומך רק עליך! רק לך אני מקשיב! אני אוהב אותך, ריבונו של עולם!